טוב, עכשיו תגידו את האמת, אני צריכה עוד סומק כאילו, אני לא יודעת אם אני צריכה עוד או לא. טוב, כן, אני צריכה זה ממש קצת. אני מתרגלת לדייט ראשון, ואני חייבת כאילו, לא יודעת, הכי מושלמת קשה מכל הבנות. אז אני מתרגלת הכי יפה בעולם, נכון? זה הכי יפה בעולם. כאילו, רק צריך להוסיף עוד קצת קודם. מוש. לא, עוד קצת. מהטינט של סקרה. מושלם, נכון? זה הכי טוב שיש מהעולם. טוב, והגבות ישרות. טוב, קצת נוסיף. שיהיו ישרות. טוב, קצת נוסיף כאן. מוכן, נכון? טוב, אני אעשה רגע נמשים, אני עוד מעט אחזור לך. טוב, גם קלטתי שלא עשיתי גבות, אז אני חייבת לעשות רגע. אוקיי, סידרתי את זה, כאילו, היה לי כאן, כאילו, חרטה בושה. אז כאילו, סידרתי את זה. נכון, עכשיו נראית משלמת. קצת ככה. משהו חסר, לא? אני מגרסת כאילו... לא, משהו חסר בי. משהו חסר לי. הנה עכשיו הבנתי מה חסר לי. סומק. לא סומק, נו. איילנטר. יש אצל חברה, שכחתי אותו אצל חברה, באמת, אוי. שזה צ'חלה. סתם, אני לא באמת צ'חלה, כן? אני לא נראית ככה, נכון? זה די ראשון, אם אני מפחדת. טוב, אני חייבת לעצמי כדי לראות מוש. איפה זה שלי? אני צריכה את הצבע הכי כדי שאני אהיה למחקי. כולם יראו אותי למחקים. הנה זה. ניקח סומק בגנאובן. H-U-A-A-N. זה הגוון כאילו הכי טוב והכי יפה בעולם. טוב, אני חייבת להוסיף עוד ועוד. קצת נצנצים. קצת, ממש קצת. ועוד נצנצים בצבע ורוד. ועוד קצת סומק. וזהו, מאמי, אני שנייה ביוש.